אנחנו נמצאים ליד לטרון והשיא הפריחה של השקד. האמת זה קצת אחרי שיא הפריחה של השקד, אתם יכולים לראות שפה כבר השקד לא פורח, אבל זה פשוט מדהים. לא יכלתי לא לעצור ולא לצלם את הדבר המדהים הזה. שדה של אינסוף. פשוט צבעים ערבים. אנחנו בעומת סוף הבאור, כן? סוף הבאור. 2017. ממש ליד לטרון, צומת לטרון. פריחה לבנה מדהימה של השקד.